מצאתי קשת פשוטה וסרגתי מספר עני שרשרת שיקיפו את הקשת בלי שתהיה מתיחה לעני שרשרת. אם לא תסרגו מספיק עני שרשרת והסריגה תהיה מתוחה, הקשת יכולה לבצבץ החוצה מהגבעול. זה למעשה הגבעול שאני סורגת. אז תסרגו מספר עיניים שיספיק לכל היקף הקשת בנינוחות, ואני אראה לכם איך ממשיכים. אחרי שסרגתי את עיני השרשרת שאני צריכה, אני סורגת עין שרשרת אחת נוספת, ואני מתחילה לסרוג תפר של חצי עמוד לגב עיני השרשרת. בדרך כלל אני סורגת מתחת לחוט אחד. אני לא רוצה לעשות את זה עכשיו, אני רוצה לסרוג לבליטה האחורית של עין השרשרת. משכתי חוט וסיימתי סריגה של חצי עמוד. שוב, לעין הבאה. אני לא נכנסת מתחת לעין, מתחת לחוט העליון, אני מסובבת קצת את השרשרת עד שאני רואה את הבליטה הזו, ואני מכניסה את המסרגה מתחת לבליטה הזו ומסיימת סריגה של חצי עמוד. ממשיכה, נכנסת עם המסרגה מתחת לבליטה, מושכת חוט, סוגרת שתי לולאות על המסרגה. אחרי שתסרגו לתוך כמה בליטות, השרשרת עיניים כבר תסתובב מעצמה ותגיש לכם את הבליטה לתפר הבא. בצורה כזו כבר לא תצטרכו לחפש. אז תמשיכו לסרוג לבליטה האחורית של שרשרת העיניים עד סוף השורה, וניפגש בסוף השורה. סיימתי לסרוג את השורה הראשונה, ותראו איזה יופי השורה הראשונה נראית כשסורגים לתוך הבליטה האחורית של עיני השרשרת. הבסיס של התפרים נראים ממש אסתטיים, אין כאן לולאות שמשוחות יותר מדי למעלה או למטה. ועוד פלוס אדיר של הטכניקה הזו, העין הראשונה של השרשרת לא נפתחת. שסורגים רגיל את מתחת לחוט אחד של עין שרשרת, בדרך כלל העין שקרובה לקשר נמתחת ויוצרת מין פתח לא יפה. אז עכשיו אני עולה בעין שרשרת אחת ומסובבת את החתיכה שסרגתי, ונכנסת מתחת לראש הראשון, משתחת לשתי חוטים של הראש הראשון, ואני אמשיך לסרוג בתפר של חצי עמוד. נכנסת מתחת לראש, מושכת חוט, סוגרת שתי לולאות על המסרגה, עד שיהיה לי מספיק רוחב שאני אוכל לעטוף את החתיכה הזו באופן נינוח מסביב לקשת. אני אראה לכם למה הכוונה. אם יש לכם קשת דקה כמו שלי, לא תצטרכו לסרוג הרבה שורות. אני רוצה להגיע למצב שאני מלפפת את החתיכה הסרוגה מסביב לקשת, ואני יכולה לסרוג את הקצה כאן אחד לשני בעין שטוחה, ואז על הגבעול למעשה, על הקשת, אני סורגת את הפרחים והעלים. אז אם יש לכם קשת עבה, אז תצטרכו לסרוג כמה שורות יותר ממני. אם היא דקה אז כמוני, אני מאמינה שארבע שורות אפילו יספיקו לי. אני אמשיך לסרוג ואני אחזור אליכם. סיימתי לסרוג ארבע שורות ועשיתי בדיקה. פשוט אני מלפפת את החתיכה שסרגתי מסביב לקשת, ואני בודקת שהיא לא נמתחת לי, שהיא יושבת נוח ורפוי. ומה שנשאר לעשות עכשיו הוא למעשה לסרוג כאן את החלק שבו סיימתי לחלק התחתון, לסגור אותו, ובעצם לסרוג בעין שטוחה בשביל לסגור את החתיכה הזו למסילה שאני אוכל להשחיל פנימה את הקשת בצורה כזו, ואז לסגור. אז אני אראה לכם עכשיו איך עושים את זה. מה שאני עושה כרגע, אני מקפלת את החתיכה
ואני פשוט נכנסת עם המסרגה לחלק הצדדי של התפר מלמטה וסורגת עין שטוחה, פשוט סוגרת אותו. האורך של החתיכה שסרקתי מספיק ארוך ולא ימתח בצורה כזו שהקשת תצא פה מהצד. מה שנשאר לי לעשות עכשיו זה פשוט לסרוג עין שטוחה דרך שתי האובעים האלה, דרך החלק התחתון של החתיכה לחלק העליון. אני נכנסת עם המסרגה דרך שתי ראשים מקבילים ופשוט מושכת חוט ומעבירה אותו דרך הלולאה. עכשיו אל תעשו את זה בצורה אדוקה מדי, באמת תשאירו את זה משוחרר, כי לעין שטוחה יש נטייה ממש לתקוע את העבודה, שיהיה לכם פשוט אחר כך נוח להשחיל את הקשת פנימה. אז אני עושה את אותה פעולה שוב עד שאני אגיע לקצה, נכנסת דרך החלק התחתון ודרך החלק העליון, ראש תחתון ראש עליון של החתיכות של הבד, מעבירה חוט דרך שתי החתיכות האלה ודרך הלולאה על המסרגה. תמשיכו לסרוג עין שטוחה עד סוף החתיכה שסרגתם, עד שתקבלו מסילה סגורה שתוכלו להשחיל פנימה את הקשת. הגעתי לסגירה האחרונה שלי, אני מרימה גבוה לולאה כדי שהסגירה לא תיפרם. אני לוקחת את הקשת ופשוט מתחילה להשחיל אותה פנימה בצורה כזו. אוקיי, ועכשיו אני יכולה לסגור כאן את הקצה, לסיים את העין השטוחה שתסגור את החור בעצם שנשאר לי. אני מחזירה את החוט למסרגה בצורה כזו ואני ממשיכה לסרוג עין שטוחה, בעצם שתי עיניים שטוחות לא יותר, בצורה כזו, לאטום את הקצה, עין שרשרת אחת לחיזוק, אפשר לחתוך את החוט, להדק את הקשר וכמובן להסתיר את הקצוות של החוטים, אבל אני תמיד מסתירה רק בסוף. אז יש לי קשת, ושימו לב שהשארתי לי כאן, סרקתי בצורה מאוד מאוד רופפת והוספתי עדיין שרשרת בשביל שיהיה לי כאן קצת יותר חופשי, כי כשאני אתחיל למלא את הזר שלי בעלים ובפרחים אני לא רוצה שתהיה לי יותר מדי מתיחה ואז הסיכוי שהקשת תצא לי כאן יותר גדול. אז עוברים לפרחים ולעלים של הזר. כדי לסרוג את שרשרת העלים הקטנה, זאת אומרת השרשרת של עלים קטנים, השרשרת לא קטנה, אני מעלה את החוט על המסרגה עם לולה הפשוטה. אני מתחילה ב-6 עיני שרשרת, אז זה 1, 2, 3, 4, 5 ו-6. לתוך העין הראשונה שקרובה למסרגה אני סורגת חצי עמוד, לעין השנייה אני סורגת תפר של עמוד וחצי, לעין השלישית והרביעית אני סורגת עמוד, זה העמוד הראשון והעמוד השני. לעין האחרונה אני סורגת חצי עמוד. עכשיו זה העלה הקטן הראשון. אני תופסת, זה עוד טריק קטן, אני תופסת את הקצה של החוט מתחילת הסיבוב יחד עם החוט שאני סורגת איתו כאילו מדובר בחוט אחד, ואני סורגת 12 עיני שרשרת, אז זה היה 1, 2, 3, 4, 5,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ו-12. ולמעשה, תוך כדי הסריגה של עיני השרשרת, כבר הסתרתי את קצה החוט. אני לא אצטרך להסתיר אותו בסוף. עכשיו לתוך העין שקרובה למסרגה אני סורגת חצי עמוד, לעין הבאה עמוד וחצי, לשני העיניים הבאות שני עמודים, זאת אומרת עמוד ראשון בעין הבאה ועמוד שני בעין הבאה. עכשיו אני סורגת חצי עמוד בעין הבאה, עין שטוחה, ושוב 12 עיני שרשרת, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ו-12, ואני חוזרת בדיוק על אותה פעולה. ככה אני בונה את השרשרת שאני אלפף, שרשרת של עלים שאני אלפף על הזר. אז לתוך העין הראשונה שקרובה למסרגה אני סורגת חצי עמוד, לעין הבאה תפר של עמוד וחצי, לעין הבאה תפר של עמוד, שוב תפר של עמוד לתוך העין הבאה, תפר של חצי עמוד לעין הבאה, עין שטוחה לעין הבאה, ושוב 12 עיני שרשרת, 4, 5, 6, 7, 8, 9, בורח לי, 10, 11, 12. ואתם יכולים להמשיך לסרוג את השרשרת לאיזה אורך שאתם רוצים, וכשאתם מסיימים פשוט ללפף אותה מסביב לקשת ולתפוס אותה תוך כדי תפירה, וזה בעצם ימלא את הקשת בעלים. כמובן שאתם יכולים להחליף צבעים כמה שאתם רוצים. אני אמשיך לסרוג את האורך שמתאים לקשת שלי, ואני אחזור להראות לכם איך לסרוג עלים גדולים יותר. כשהחלטתי שסרגתי מספיק עלים קטנים, אני פשוט סורגת שרשרת של 6 עיניים, 4, 5, 6, מושכת קצת חוט, חותכת את היתרה, בסוף את כל החלקים מחברים ביחד בתפירה על גבי הקשת, וככה למעשה אפשר גם להחליט את המיקום של כל הלב וכל פרח. אז אני סורגת עכשיו עוד שרשרת עיניים כזו בצבע של ירוק זית כהה, כדי שיהיה מעניין. אני אראה לכם איך לסרוג עלה גדול. כדי לסרוג עלה כותרת גדול, אני מתחילה משרשרת עיניים של 10 עיניים. לתוך הראש הראשון של לתוך העין הראשונה אני סורגת חצי עמוד. אגב, חזרתי לסרוג עם מסרגה מספר 5. לראש הבא אני סורגת עמוד וחצי, לראש הבא אני סורגת עמוד, עמוד ראשון, וגם לראש הבא עמוד, לראש אחריו אני סורגת עמוד משולש, מלפפת פעמיים מסביב למסרגה וסורגת עמוד משולש, שוב שני עמודים, 1 ו-2, תפר 1 של עמוד וחצי לראש הבא, תפר של חצי עמוד לתוך הראש האחרון שקרוב לקשר. עכשיו אני תופסת את החוט הקצר שהתחלתי איתו. אפשר להשאיר את העלה בצורה כזו, הוא גם יפה, ואפשר פשוט לעבות אותו
בספריגה לאורך השרשרת עיניים הראשונה, לאורך הצד השני. אני תופסת את החוט הקצר עם החוט הארוך. כדי להסתיר, אני סורגת 1, 2, 3, 4 עיני שרשרת. אני אשחרר את החוט הקצר, אני אחתוך אותו אחר כך. עין שטוחה לאורך שרשרת העיניים שסרגתי עכשיו, 1, 2 ועין שטוחה אחרונה, 3. ועכשיו אני חוזרת על הפעולות שהתחלתי איתן. לתוך הראש הראשון, לתוך הבסיס של התפר הראשון, היכן שסרגתי בצד שני פה למטה, חצי עמוד, אני סורגת גם חצי עמוד. לאיפה שסרגתי עמוד וחצי מהצד השני, אני נכנסת מתחת לשתי חוטים וסורגת תפר של עמוד וחצי, וממשיכה על אותו עיקרון. שני תפרים של תפר עמוד, 1, 2, תפר 1 של עמוד משולש, 2 תפרים של עמוד, 1 ו-2, תפר 1 של עמוד וחצי. בסוף תפר של חצי עמוד. ועכשיו אני רוצה ליצור מין פינה יפה כזו לפרח, מחודדת. אז אני סורגת 3 עיני שרשרת. ועכשיו אני חוזרת חזרה לאורך השורה הראשונה שסרגתי בעין שטוחה. אני נכנסת מתחת לכל ראש לפי הסדר וסורגת עין שטוחה. נכנסת מתחת לראש, מושכת. עד שאני אגיע חזרה לגבעול שלי, לגבעול הקטן שסרגתי, ואותו אני אחבר לזר, לפרחים, לבסיס של הקשת. סרגתי עין שטוחה עד הסוף. עין שרשרת אחת לחיזוק. אפשר עכשיו תוך כדי כבר לחבר לקשת, אפשר גם אחר כך פשוט לתפור את העלה, וכך סורגים את העלה הגדול. כדי לשלוט בגודל של הפרח או בגודל של הפרחים, פשוט צריך לסרוג או במסרגה קטנה 3 מילימטר, 2 מילימטר, עם חוט שמתאים בשביל לקבל תוצאה קטנה, או במסרגה גדולה כמו שסרגתי את העלים עם מסרגה 5, שהעלים יצאו שמנים וגדולים. את הפרח אני מתחילה בשרשרת עיניים קטנה של 4 עיניים שאני רוצה לסגור לטבעת. אני נעזרת בסמן צמר. אני מניחה את סמן הצמר במרכז שרשרת העיניים שסרגתי וסורגת עין שטוחה לתוך העין הראשונה בתחילת השרשרת. אני נכנסת מתחת לחוט אחד, מושכת חוט ומושכת אותו דרך הלולאה על המסרגה. אני סורגת עוד עין שרשרת ולתוך מרכז הטבעת אני סורגת 8 חצי עמוד. נכנסת היכן שנמצא סמן הצמר, שזה מרכז הטבעת, מושכת חוט, סיימתי חצי עמוד ראשון. שני, שלישי, רביעי, אני כבר לא צריכה את הסמן צמר, אני רואה את החור בבירור, וחמש, שש, שבע ושמונה. עכשיו אני סוגרת בעין שטוחה, אני מכניסה את המסרגה לתוך הראש הראשון של החצי עמוד הראשון שהתחלתי בתחילת הסיבוב וסורגת לתוכו עין שטוחה. ועכשיו אני רוצה לעבות את מרכז העיגול שסרגתי. אני פשוט אסרוג לתוכו עוד כמה חצי עמוד עד שהוא ייראה ממש שמנמן ונפוח. אז אני מתחילה בעין שרשרת, תמתחו מאחורה גם את החוט שסרגתם מעליו
וזה יצמצם לכם את מרכז הטבעת. אז אני ממשיכה ואני סופרת כמה יוצא לי לאותו החור. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, אני מניחה שיצא לי כפול, 9, 10, 11, 12, 13, 14, אני אגיע עד ל-16 שיהיה לי זוגי, 15 ו-16. אני מחברת שוב לעין הראשונה, לראש של ה... של התפר הראשון מתחילת הסיבוב בעין שטוחה, ומושכת את החוט, שוב את החוט הקצר מאחורה. עכשיו לסריגה הזאת יש שני צדדים, כך זה נראה מקדימה. אני יודעת שקצת קשה לכם לראות כי צבע אדום לא נתפס טוב בצילום. מאחורה זה נראה כמו כפתור קטן, זה מה שאני רוצה שיראו בבסיס הפרח. ועכשיו מסביב אני אסרוג את עלי הכותרת. אז אני אסרוג עוד עין שרשרת אחת, ואני אחתוך את החוט ואני אסתיר אותו בין התפרים, ונחבר חוט חדש כאשר החלק הנפוח של מרכז הפרח שסרגנו נמצא מולנו. אנחנו נסרוג כאן את, את עלי הכותרת. העליתי חוט בצבע חדש, בחרתי בצבע ורוד. אני לוקחת את מרכז הפרח כאשר החלק הבולט מולי, אני מזכירה, ואני פשוט מכניסה את המסרגה לאחד הראשים, לא משנה איזה, כדי לחבר את החוט החדש. אני מלפפת חוט מסביב למסרגה, מעבירה אותו דרך הראש שנכנסתי אליו ודרך הלולאה על המסרגה, ואני מושכת כדי להדק. חיברתי חוט חדש, ועכשיו אני רוצה לסרוג את עלי הכותרת. אני מתחילה בשרשרת עיניים של 8 עיני שרשרת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8. אני מדלגת מעל 4 ראשים, 1, 2, 3, 4, לתוך הרביעי אני סורגת עין שטוחה. אני נכנסת מתחת לראש הרביעי, שוב אני מתנצלת שקשה לראות, אבל אם תסרגו עם אותם צבעים אתם תראו בבירור את הראש הרביעי, סרגתי עין שטוחה. יצרתי את הטבעת הראשונה שלתוכה אני אסרוג את עלי הכותרת. שוב, 8 עיני שרשרת, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8. אני מדלגת 1, 2, 3 ו-4, ולתוך הרביעי אני סורגת עין שטוחה. תמשיכו כך עד סוף הסיבוב. הגעתי לסוף, אני סורגת עין שטוחה לתוך הראש שממנו התחלתי את עיני השרשרת, וסך הכל קיבלתי ארבע טבעות סגורות של עיני שרשרת, שהם למעשה יהוו את הבסיס לסריגת העלי כותרת. אם אתם רוצים יותר עלי כותרת פשוט תדלגו מעל פחות ראשים, מעל שני ראשים, מעל שלושה ראשים. גם אם זה לא יוצא לכם זוגי, אף אחד לא ישים לב, זה עדיין יראה מקסים. עכשיו אני נכנסת בעין שטוחה לתוך החור שנוצר לי, הרווח שנוצר לי מעיני השרשרת. אני סורגת עין שטוחה ועין שרשרת אחת. השלב הבא, לסרוג חצי עמוד לתוך אותו הרווח.
ועכשיו שני תפרים של תפר עמוד וחצי לאותו הרווח. אז זה 1 וזה 2. עכשיו שלושה תפרים של תפר עמוד לאותו הרווח. 1, 2 ו-3. עכשיו שני תפרים של עמוד משולש. מלפפים פעמיים מסביב למסרגה, נכנסים לאותו הרווח, וסוגרים שתי לולאות על המסרגה כל פעם, סך הכל 3 פעמים. אז זה היה העמוד המשולש הראשון. אני סורגת את העמוד המשולש השני. 3 עיני שרשרת, ועוד שני עמודים משולשים לאותו הרווח. 1, 2, 3. אחד, שתיים, שלוש. עכשיו שלושה תפרים של עמוד. 1, וזה השני, וזה השלישי. שני תפרים של עמוד וחצי. 1 ו-2. תפר אחד של חצי עמוד. ועין שטוחה לאותו הרווח לסיים. עוברים לטבעת הבאה בעין שטוחה, עין שרשרת, ולמעשה זה בדיוק מה שסרגתי בעלי כותרת הזה, את הסדר של הפעולות, אתם סורגים לשאר עלי הכותרת. אז תסרגו עד הסוף וניפגש. הגעתי לסוף העלי כותרת האחרון שלי, אני סורגת עוד עין שטוחה. כך הפרח נראה כרגע. עכשיו לחיבור שבין שתי עלי הכותרת אני סורגת עין שטוחה גם כן. אני נכנסת עם המסרגה ממש לחיבור וסורגת עין שטוחה. ועכשיו אני אסרוג 6 עיני שרשרת. 1, 2, 3, 4, 5 ו-6. ואני אנדוד עם המסרגה למרכז, פה, של מרכז הפרח. אני פשוט אתקע במרכז. אתם לא צריכים לספור, פשוט עם העין להסתכל איפה המרכז. להכניס את המסרגה לראש ולסרוג עין שטוחה. טבעת קטנה נוצרה. שוב, 1, 2, 3, 4, 5, 6, להגיע למעבר שבין שתי עלי הכותרת ולתוכו, ממש לתוכו, לסרוג עין שטוחה. אני מושכת חוט ומעבירה אותו דרך הלולאה על המסרגה. בצורה כזו. שוב, 6 עיני שרשרת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ושוב למרכז. לפי העין. לא צריך למדוד, לספור. בצורה כזו. תמשיכו כך עד סוף הסיבוב. אני מגיעה לסוף הסיבוב, למעשה למקום שבו התחלתי את הטבעות הקטנות של שרשרות העיניים, ואני מסיימת באותו המקום שהתחלתי עם עין שטוחה, בצורה כזו, עוד עין שרשרת אחת לחיזוק, ואפשר לחתוך את החוט ולהסתיר אותו בסוף בין התפרים. אז כך נראה הפרח כרגע. יש לו 4 עלי כותרת גדולים ועוד עלי כותרת קטנים מטבעות משרשרות עיניים. עכשיו אני אקח צבע נוסף
ואני אחזור בדיוק על אותה פעולה כמו שסרגתי עם הצבע הוורוד הבהיר. שוב אני מתנצלת שקשה לראות את הצבע, זה בגלל התאורה. אז אני אחבר עכשיו חוט חדש ואני אראה לכם איך מאבים את המרכז וסיימנו את הפרח. העליתי חוט חדש על המסרגה בצבע לבן ועכשיו אני בוחרת מרכז של שרשרת עיניים. בוא נגיד למשל השרשרת הזו. אני מקפלת אותה קדימה שלא תפריע לי ועכשיו אני יכולה לראות את הראש להיכנס אליו במרכז. פשוט תדחפו את המסרגה באמצע ותחברו חוט חדש בעין שטוחה. אני עוברת דרך הראש ודרך הלולאה על המסרגה, תופסת את שתי החוטים יחד כדי שאני אוכל תוך כדי להסתיר את החוט החדש, את הקצה שלו. אז אני סורגת 8 עיני שרשרת. אפשר כבר להזיז את החוט שאני מסתירה. אז זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ואני מדלגת למרכז של הטבעת הבאה, של הלולאה הבאה. אני מורידה אותה קדימה ומכוונת את המסרגה למרכז האדום. במקרה שלי מושכת חוט. מסיימת עין שטוחה ושוב 8 עיני שרשרת, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מחפשת את השרשרת עיניים הבאה, מקפלת אותה קדימה וסורגת לתוכה, לתוך המרכז האדום של הפרח, לצד שלו, עין שטוחה. ולמעשה כך ממשיכים עד סוף הסיבוב. אני אצרף צילום ברור יותר בסוף כשאני אסיים ותוכלו לראות את כל המעברים של הצבעים. אבל מרכז הפרח נהיה נפוח יותר ומעודר יותר ומסתיר פה את החורים הגדולים שנוצרו מהסריגה, מהמתיחה של הסריגה. תמשיכו ככה עד סוף הסיבוב, תסיימו בעין שטוחה ותחתכו את החוט ו... כעת כל מה שנותר לעשות זה לחבר את כל הפרחים ביחד לגבעול של הזר, לקשת. יש לי סרט הדרכה שהעליתי איך לסרוג את הפרח הזה, אתם מוזמנים לסרוג אותו גם. יש גם סרט הדרכה איך לסרוג את החיפושית הקטנה הזו, זה נמצא בסרטון שנקרא איך לסרוג קרית כמחזיק סיכות, שזה קרית טבעת. אז פשוט סורגים את זה עם חוטים ממש ממש קטנים ויש חיפושית קטנה. עכשיו תיקחו חוט ומחט ופשוט תמקמו את העלים ואת הפרחים על הזר. יש לכם זר מקסים לשבועות שיחזיק מעמד שנים.